מכך שהעולם שלנו נראה מסודר. כי כל ההפכות האלה... נכון, מה הם תמיד טוענים? אומרים, רגע, הנה יש מסודר, הנה יש פה סדר, מה הסדר נהיה מעצמו? כי כל ההוכחות האלו... כי כל ההוכחות האלו הם כמובן שקר מהמון סיבות, כפי שהתבהר במקום אחר. אך ההבנה שהמקום והזמן קיומם הוא אינסופי, ובתוכם יש אינסוף אפשרויות באינסוף מקום וזמן, היא ממילא שוללת את כל החשיבה על קיומו של אלוהים וכו'. וגם אלוהים הוא לא יכול להיות ראשון באינסופי, כי גם הוא נבדל במקום ובזמן משאר הדברים ששונים ממנו וכולי כנ"ל. ונמצא אם כן? ונמצא אם כן, כי אין מצוי ראשון, אלא הנפרדות היא הייתה, הווה ותהיה תמיד לנצח נצחים. והשאלה מי יצר את העולם וכולי היא שאלה טיפשית, כי יש אין סוף מקום וזמן ללא כל נקודת התחלה, וללא כל הגבלה של צורות וכולי כנן. בסוגריים. בסוגריים, ומתחילת הזמן עד עכשיו, עבר אין סוף זמן, פחות הזמן שעוד לא עבר עד סופו. וכיוצא בזה לגבי מרחב המקום, אין סופי. זה כבר עניין אחר. אז בוא ננסה להבין עוד פעם. מה כתוב ככה? עכשיו אנחנו מדברים על הנושא של חוקיות, חוקי הטבע. אז מה כתוב? מה אמרנו? אמרנו, המקום הוא אינסופי. הזמן הוא אינסופי. האפשרויות הן אינסופיות. עכשיו, מה בן אדם חושב? בן אדם אומר, יש חוקי טבע. מה לדוגמה חוקי טבע? אם לוקחים נייר ואש, נשרף. רגע, מה עם הקרמה? היא במקרר. לא. אני לא אמרה איתה, מה את רוצה איתה? אם האדם עושה, אין צדק אצלנו. זה נקרא חוקיות, קוראים למילה הזאת, זה קשור לחוקיות כלשהי? כן, ולא כתוב, אם אני אעשה רע, אני אקבל עונש. לא, אני ביקום, אני מכיר יקום אחר שאומר שמי שעושה רע מקבל טוב. צדיק ורע לא עשה וטוב. יש קרמה הפוכה. אם אתה עושה רע, תקבל טוב. אז אין צדיק בחוק. יש, יש אבל צדיק הפוך. יש. שאומרת שהכל קיים תמיד, וכל פעם אתה רואה אופציה אחרת. אז זה לא משנה איך נתנהל, לא משנה לא... כן? אבל זה לא נכון. תקשיבו, תקשיבו. יש פה שתי פרספקטיבות. פרספקטיבה אחת, העולם שלנו. פה בכדור הארץ, כל פעם שלוקחים נייר ויש, זה נשרף. פרספקטיבה אחת בכדור הארץ שלנו, כל פעם שאתה לוקח נייר ויש, נשרף הנייר. אבל שתבין שזה שבכל פעם שאתה לוקח נייר ויש, זה נשרף הנייר, זה לא אומר שזה חייב להיות ככה תמיד. זה אומר שכרגע, פה, במקום הזה, בזמן הזה, זה מה שאתה מוקים. אבל יש לנו מקום מסופי, זמן מסופי, אין סוף אפשרויות. אז למה אתה חושב שמה, שמה שקורה לך זה חוק? עכשיו, מה זה חוקי הטבע? אם אני כתוב? אפרוץ מקומה, ש... אם אני אצא החוצה מקומה שלישית, אני כוח כובד, אני נחת. אבל לא ירוף. איך את יודעת? אני אומרת לך בתודעה שאני נמצאת בקרקע. אני מסכים איתך, את מסכים, אבל שנייה. זה החוק. בסדר, בסדר. רגע, ואם אני אקרא את הספר את מיליון פעם, אולי אני גם לא אבין כלום. יפה, את יפה. אני משנה מה אני אקרא. כי עכשיו הבנת את זה. כי עכשיו הבנת את זה. לא צריכה לעשות, צריכה להבין. חברים, תרכזו. שימו לב. בוא נדבר על כוח הכובד. אנחנו נדבר על מה שכתוב בספר, תרכזי. החוקיות שנדמת לאדם כחוקיות, אני בעמוד 70, החוקיות שנדמת לאדם כחוקיות היא תיאור של חוויה של רצף אירועים שונים. מה זה חוקיות? שבן אדם אומר, דוגמה, אם היינו פעם ראשונה בעולם רואים נייר, ופעם ראשונה בעולם רואים אש, וזורקים נייר לתוך האש, האם היינו אומרים שיש חוק שהנייר יסרב באש? לא. אם היית רואה פעמיים, גם לא. אולי במקרה, אבל אם אתה תמיד רואה שזה חוזר, מה אתה אומר? יש חוק. אבל באמת יש חוק? אתה בסך הכל אמרת, במקום להגיד, תראה, בן אדם צריך לקבל החלטה, האם לזרוק את הנייר לאש כן או לא, אז איך הוא יחליט? הוא אומר, מה ראיתי פעם? אז אם הוא פעם אחת ראה, הוא לא יודע. אבל אם כל פעם שהוא זרק נייר לאש זה נשרף, הוא אומר, רגע, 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 יש חוק. אני לא אזרוק את הנייר לאש. אם כל פעם שראית הרכב מתקרב ועמד משהו בדרך, הדבר הזה חטף מכה, אתה אומר, יש חוק שאם אני אעמוד, ייתן לי מכה. אז אני לא אעמוד בדרך. רגע, אבל החוק הזה באמת קיים? או שאתה בסך הכל אומר מה אתה ראית? אמת או לא אמת? מה זה חוקיות? תיאור של חוויה של רצף אירועים. האדם במשך זמן מוגבל, ובתוך מקום מוגבל, צופה בחלק מהאפשרויות. זאת אומרת, שלא יצויר שהיית עכשיו טס
100,000 שנות אור שמאלה, ורואה שם עולם שבו שבא רכב, אתה עומד והוא נוסע דרכך. והיית בא לפה, היית אומר, רגע, רגע, איך זה יכול להיות? או אם היית שם, רגע, שהוא לא יידרס, אומר לך, מה שהוא לא יידרס? אם הוא לא יעמוד שם, הוא יידרס. הפוך. זה רק עניין של מה אתה רגיל, לא מעבר לכך, חוקיות. איזה חוקיות? כי אתה במקום מוגבל, בזמן מוגבל, ראית משהו, אתה בטוח שזה חוק. מה, העולם נגמר בה, איך שאומרים, עולמות צר כעולמה של נמלה. הוא היה בטוח שהעולם נגמר פה. מה, אם זה נגמר פה, אז אני מכיר את כל החוקים. אבל זה לא נגמר פה, זה יותר גדול ממה שנראה לך. יש עוד אופציות. עובדה שיש סרטים שבעצם מראים את הממד הזה של מטריקס. לא מטריקס, מלא סרטים, גם סרטים מצוירים. מצוירים, כל מה שרוצה. עכשיו, באנלוגיה הרחבה יותר, בן אדם אומר, ניסיתי כל כך הרבה פעמים ולא הצלחתי. יש חוק שאני לא אבין. רגע, מה אתה חושב? שמה שניסית זה מקיף את כל האפשרויות? זה שניסית ולא הצלחת, זה לא אומר כלום. זה אומר שבכמות התצפיות שלך לא הצלחת. זה שניסית מיליארד פעם ולא הצלחת, זה אומר שניסית מיליארד פעם ולא הצלחת. זה לא אומר שיש חוק שלא תצליח. מה, חשבת שמיליארד זה זהו? יש עוד. יש עוד אפשרויות, עוד דברים. וגם לגבי הבנה, זה שאתה לא רבין. כשהאדם רואה שצורות חוזרות על עצמם, אז הוא מנסה למצוא מכנה משותף, ובפרט שיש לו סיבתיות, שהוא אומר, רגע, אתה יודע למה זה קרה? בגלל הקודם. הוא מניח שזה קרה בגלל הקודם, אז הוא אומר, רגע, אם זה קרה בגלל הקודם, וכל פעם שהיה נייר ואש, אז זה נשרף, אז כנראה שזה נשרף בגלל שזרקנו אותו לאש. רגע, מי אמר לך שזה שעכשיו הנייר שרוף זה בגלל שזרקת אותו לאש? אולי זה לא קשור. אתה מניח שזה קשור. אתה מניח. אתה יכול להוכיח שזה קשור? אם 1,000 פעם שזה נמצא פה, יש פה גם כיסא. אם עכשיו בן אדם יעמוד, הוא יראה שכל פעם שהספר נמצא פה, יש פה גם קיר. זה אומר שמחויב שאם יש פה ספר יש קיר, או שאם יש קיר יש ספר, זה לא מחויב. כרגע, בתצפיות שלך, ראית שתמיד שיש ספר יש קיר. ובוא נניח שתמיד שניהם יזוזו גם כן. זה אומר שזה מחויב? לא. זה נכון, ברצון הזה. אוקיי, עכשיו. אז מה זה נקרא חוק טבע? מה זה חוקיות של טבע? מה זה חוקיות? אתה אומר, אני רגיל שתמיד שראיתי ככה, אחר כך ראיתי ככה, ונדמה לי גם כן שזה הסיבה של זה, ולכן נדמה לי שיש חוק כזה. אבל זה לא חוק. חוק. אין, זה לא חוק, אין פה חוקיות. עכשיו, מה זה חוק? חוק פירושו בעולם שלי, תמיד שהייתי רעב ואכלתי, אני שבע. תמיד שאכלתי, אני שבע. אבל זה לא חוק. אתה אומר, אתה קורא לזה חוק, אבל זה לא חוק. אז אין חוק. זה מה שאני כתוב, זה מה שכתוב. עכשיו, וכמה טיפש צריך להיות האדם לחשוב שחוקי הפיזיקה הם זהים. כי בן אדם גם מניח שאם פה מדליקים, לוקחים אש, שורפים נייר, אז זה ככה בכל מקום. איך, מי החלטת את זה? אולי במקום אחר זה אחרת. אבל הוא מניח, קחו את המדענים, הם מניחים שמה שקורה פה, איך הם מחשבים את גיל העולם? הם מניחים שמה שהחוקיות שבדקו פה, זה גם קורה שם. לא, בחלל הם בדקו, האש נגיד לא, זה לא פועל ככה, נגיד, בחלל... לא, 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 בוא נדבר על... לא, שנייה, יש חוקים שהמדענים חושבים שעובד פה ועובד שם. מה המדען יגיד? נכון, בחלל זה לא עובד, אבל יש חוק אחר שמקיף את שני החוקים. אבל זה לא נכון. למה לא נכון? כי כל מה שהמדענים בדקו, הם עדיין בדקו את זה עד מקום מוגבל. אף אחד לא בעין שלא ראה מה שיש מחוץ לגלקסיה. עכשיו הוא יגיד, כן, אבל הלייזר שלי... איך קוראים לזה? הטלסקופ ראה מחוץ לגלקסיה. הלוויינים. אתה לא ראית שם. אתה ראית משהו שהגיע משם. שם לא היית. אתה לא יודע. יכול להיות שאיפה שהטלסקופ שלך נמצא, 3 מטר אחריו, יש משהו אחר בכלל, שמשדר לך מידע. אתה לא יודע איפה זה מגיע. אין לך מושג איפה זה מגיע. לא היית שם, לא ראית שם. אתה מניח. אתה אומר, אם פה זה ככה, ושם זה ככה, אז אני מניח ש... מה אתה מניח? אז רגע, הרבה אנשים אומרים את הדברים האלה, כי בעצם הם זהו. הם מאמינים. כן, מאמינים שזהו. ואז הם גם... זה מדע. מה זה מדע? תראה, כשאתה רואה שולחן, מה כתוב פה? האדם בקושי יכול להיות בטוח במה שהוא רואה. כשאתה רואה שולחן, אתה בקושי יכול להיות בטוח שיש שולחן. כל שכן, שאתה לא יכול להיות בטוח במה שאתה לא רואה. נגיד שהמדענים בדקו, ראו ש... עכשיו, דוגמה, עכשיו אני לוקח נייר, שורף אותו באש. האם, ונגיד שפעם ראשונה אתה רואה נייר ואש, נשרף. אתה יכול להיות בטוח שהנייר נשרף, אולי הוא לא נשרף. אתה אומר, אבל אני רואה, אז מה אם אתה רואה? אם אתה טיפה הגון עם עצמך, אתה יודע שזה שאתה רואה לא בטוח שזה ככה.
כל שכן, שאתה לא יכול להיות בטוח מה שאתה לא רואה. כאילו, אפילו אם אני רואה, לא בטוח שזה ככה. כל שכן, שאם אני לא רואה, לא בטוח שזה ככה. אתה ראית שתמיד, בכל מקום, בכל זמן, תמיד נייר נשרף באש? אתה ראית את זה? אתה לא ראית. אם אפילו שאתה רואה, אתה לא יכול להיות בטוח, כל שכן שלא ראית. להגיד, יש חוק שנייר נשרף באש, זה בעצם שקר. כי אתה אומר, כאילו, בדקתי את כל המקומות, את כל הזמנים, ותמיד נייר נשרף באש. תגיד, לא, יש חוק שבעשר שנים האחרונות. אה, זה לא חוק. אתה יכול להגיד, מה שאני מכיר זה מה שראיתי. זה לא מגיד יש חוק. אז איך נקרא לזה? אז נקרא לזה בשם אחר, אבל יש משהו שחוזר על עצמו. זה המדע, שהוא בודק את האפשרות מעבר למה שאני רואה, הוא בודק עוד אפשרויות, לכן הוא נקרא מדע. בפרקי זמן קצובים, אבל זה סטטיסטיקה, זה לא מדע מדויק. איך קוראים לדבר הזה? שיגעון. שיגעון? יש שני חלקים. מה ראית? ומה אתה חושב שראית? מה המדע בודק? מה המדע ראה? אה, תדבר על ה... יש שני חלקים במדע. זה סטטיסטיקה, זה לא... רגע, המדע בודק למשל? יש שני חלקים במדע. חלק אחד זה תצפיות, חלק שני זה מסקנות. נכון. תצפית אומרת, אם תפוח נפל על הראש, כנראה שיש חוק המשיכה. כן. לא, זה כנראה שעכשיו נפל לך תפוח על הראש, ופה אולי היה משיכה. מה, אתה לא יכול להתחייב שתמיד יהיה ככה, ובאמת גילו שזה לא תמיד ככה, אבל עכשיו אמרו לו, זה כן תמיד ככה. הרעיון הוא שאתה לא יכול לבדוק את כל המקום, המקום הוא אינסופי והזמן הוא אינסופי, אתה לא יכול לבדוק את הכל. אז אם אתה לא יכול לבדוק את הכל, אתה לא יכול לבטוח שיש חוק שזה תמיד ככה. אין לי בעיה שתגיד, תמיד אני ראיתי ככה, ואני מוכן לאמר שזה יהיה ככה. אבל אל תגיד שזה חייב להיות ככה. זה לא מחויב, זה אפשרי. זה לא מחויב, זה אפשרי. אז המינוח... לא, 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 רגע, אבל זה מוביל. זה דייק המינוח, נגיד עכשיו, אחרי השיעור הזה. נכון, לא במנוח, עם עצמך, בלב, שאל תהי בטוחה בשום דבר. כי בפחות מרגע, כתוב פה עוד דבר, בפחות מרגע אחד... עכשיו עשית את זה גם בלב וגם בלב. כתוב פה עוד דבר. בפחות מרגע אחד יכולים להשתנות כל החוקים, הרי בתכלס, אם פתאום כיסאות התחילו לרחף באוויר, מה יגידו? אה, יש חוק שאומר שאם זה, אז הם עפים. אז זה לא נקרא חוק. חוק טוב, משהו. זה לא משנה, בעיקרון. חוק פירושו שאתה יכול להתחייב לי שהוא תמיד יהיה ככה. מישהו יכול להתחייב על דבר אחד בעולם שתמיד יהיה ככה? חוק המשיכה, סיבוב כדור הארץ, מה שאתה רוצה. מישהו יכול להתחייב שזה אף פעם לא ישתנה. אולי בעוד 37 שעות כל החוקים משתנים. אז יגידו, אה, יש חוקים חדשים. אז אין משמעות לחוקים של עכשיו. עכשיו, האדם בקושי יכול להיות בטוח במה שהוא רואה. כל שנים שאתה לא בטוח במה שאתה לא רואה. ואין חוק שאומר שהחוקיות עצמה תישאר קיימת. גם יש לך חוקי פיזיקה, גם אם נאמר שבן אדם יבדוק את כל המקומות ואת כל הזמנים. ילך מקום מקום זמן זמן ויבדוק את הכל ויגיד לך זה החוק. אבל אם אתה יכול להתחייב שזה יישאר בעוד רגע, אתה לא יכול להתחייב, אז אין חוק. יש חוק שאומר שהחוק שמצאת תמיד יהיה ככה? אתה לא יכול, אם בדקת את הכל, מעט.